remember when, I remember when I lost my mind. ביום רביעי יחזרו הילדים למסגרות החינוכיות, מלגנים ומלבתי הספר, וההתרגשות בהתאם. יש לי בנות שיש ילדה בכיתה י' ב', וילדה בכיתה י' א', וילדה שעולה לגן חובה. זה מרגש, כי זה גן חדש, וגם שנה אחרונה של בית הספר, זה מרגש. י' ב', זה יותר לסיים את הכל, בגרויות, וזהו, לצאת העולם. זה הילדה מספר 5 אצלי בבית. וכן, זו התרגשות מחדש ושוב הכל מחדש בתחילת שנה חדשה, אז כן, מה קורה, מה יהיה, ויש לי התרגשות נוספת כי אני סבתא לנכדה שעולה לאלף. ימי החופש הגדול ושעון החול של הנאות הילדים עומד לסיים את טפטוף גרגיריו האחרונים. את הימים האלה הם מנצלים כדי לערוך שופינג חינוכי. אין לנו ברירה, חייב לקנות ציוד לבית הספר. מה תעשה? ומה הם יכתבו? אנחנו הולכים שבוע לפני ככה, כדי לא להגיע יותר מדי מאוחר לקראת הלימודים. וכן, עושים את הקנייה באמת מאוד בשיקול, בדקנו מה יש בבית, הרי במשך כל השנה כל הורה עוד דבר ועוד דבר מוסיף, אז באיזי, לא ללחץ. כל קיץ והכוכבים שלו, וכמו בכל פתיחת שנת לימודים, גם הפעם מטבע הדברים לכל ילד, יש את היומן והילקוט המועדפים עליו. בקוגן הכי הולך, בובספוג, כל הסדרות של הטלוויזיה, הרחמות עכשיו גורמיתי, כל הדברים האלה, זה הדברים שהכי הולכים אצל הילדים. לבנות, כל הברץ, כל הדברים של הבובות, כל הוורוד. התיקים הנחשקים, היומנים, מה הולך הכי חזק השנה? הכי פשוט שבעולם. זה כבר נמאס כזה עם השנים. בהתחלה זה כזה יותר התלהבות, אבל עכשיו פחות. והאחים? אחי, וואי, בטח שכן, מתלהבים. אצלי אין את הקטע של המותגים, אין לי את הדברים האלה. אז מה שהן אוהבות, הן קונות, היד חופשית והן קונות. משתדלים שיהיה הכי זול, וזהו. אנחנו ממש לא אוהבים ללכת למותגים. היית צריך לשמוע את הבת שלי עכשיו עונה לנערה פה שעזרה לה, ושאלה אותה, מותגים או לא מותגים? היא אמרה לה, לא מותגים. אני לא התערבתי, ומאוד אהבתי את זה שהיא אמרה את זה. יש מלא סוגי יומנים עכשיו, לבנים הגורמיתי וכל הדמויות החדשות. אצל הבנות הברץ, ברביות, ואצל הילדים הגדולים, כל הזמרים החדשים עכשיו, משה פרץ נכנס לכל המדפים יותר חזק. התענוג הזה יכול לעלות לא מעט כסף. הנה למשל עבור הילקוט של בקוגן, תשלמו 150 שקלים בקירוב, יומן של כמעט מלאכים יעלה לכם 40 שקלים, ויומן של משה פרץ במהדורה מיוחדת עם דיסק שירים יעלה 70 שקלים, ואם אתה חבר מועדון, אז רק 50 שקלים, אבל אם תשאלו את כל ההורים, סביר להניח שהם יהיו מוכנים ברצון או בלית ברירה לשלם את המחיר הזה, ובתנאי שהמורה לא תכתוב בו ולו הערה אחת על התנהגות לא נאותה. שיהיה בהצלחה.